בעצם מה שאנחנו רואים כאן זה פצצות מרגמה 120 מילימטר שנמצאו בשטח מוכנות לירי במצב יחסית מסוכן. מה שאנחנו נעשה כאן עכשיו זה ננסה לפוצץ אותן בצורה מוחלשת על מנת לא לפגוע בכביש ובמבנים שנמצאים כאן מאחורינו. רגע לפני שחיילי יחידת יהלום של חיל ההנדסה סיימו להניח את לבנות החבלה, קיבלנו הזדמנות נדירה להציץ אל העבר. היסטוריה בכל מקום שאתה דורך, כל רגל שתשים, אתה תמצא משהו חדש. ופה אם אתה שם רגל, לא בטוח שאתה נשאר. לגמרי. אנחנו מצטרפים עליהם במבצע לטיהור מוצבים סורים שנותרו בגולן מאז מלחמת ששת הימים. 54 שנים חלפו, ומאז לא דרכה כאן רגל אדם. על התקרה והקירות כתובות בערבית. מי יודע מה עבר על חיילי האויב שהעבירו כאן ימים ולילות בצפייה וירי לעבר יישובי הצפון. זאת עמדת לחימה סורית שנמצאת כאן מאז והשתמרה עד היום. יכולים לראות כאן סוליה של נעל, נשארה מאז. נעל של חייל סורי. נעל של חייל סורי, נראה קצת כמו פלדיום הייתי אומר. אפשר לראות כאן כלי בישול. מה זה? מסטינג? נראה, זה סוג של כאן בקבוקון. בעצם הגענו לכאן לבונקר הזה וזיהינו כתובת בערבית. לאחר תרגום של הדבר הזה הבנו שכתוב כאן זיכרון החייל ותאריך, מתי הוא נפל. כאילו הסורים הרגע עזבו. הזמן קפה מלכת במקום הזה. אני מצאתי ארנק שהיה ככל הנראה שייך לחייל סורי. יש כאן סמל שאפשר לראות. סמל של הרפובליקה הסורית. כן, גם כיתוב בערבית. מעבר לריגוש מסתתרת סכנה גדולה. בשטח התגלו 21 פיצצות מרגמה, 7 רקטות RPG, רימוני יד וכמאה מרעומים שאמורים היו לחולל את הפיצוץ באמצעי החבלה הסורים. כל אלה הותרו במוצבים הישנים שהשקיפו לעבר יישובי עמק החולה. מכאן נדחה בשנות ה-60 אש תופת לעבר יישובי הגליל העליון. בן כמה זה? זה יוצר בשנות ה-50. לא נראה. לא נראה. שמור טוב. בשעה 9:25 ניתן האות. אנחנו מתרחקים לטווח ביטחון ו-70 קילו חומר נפץ משמידים בסדרת פיצוצים מבוקרים את אמצעי הלחימה הסורים. 4, 3, 2, 1, בום. זה היה אמור להיות הפיצוץ שלי. 54 שנים אחרי הפעם האחרונה שהיו כאן חיילים סורים שנגעו באותה תחמושת, הנה עכשיו אנחנו נפטרים ממנה. 3, 2, 1. מצאנו לא מעט פריטים, גם כלי מחייה של החיילים הסורים שהיו פה. אפשר לראות פה פינג'אן, אפשר לראות פה קערות, ועוד פריט מאוד מיוחד שמצאנו בשטח. אפשר לראות פה איזה מכשיר קשר סורי, שאם מתקרבים אפשר לראות שזה משנת 1959. והנה האנטנה שלו. המכשיר וזו האנטנה. זאת קסדה בעצם ממלחמת העולם השנייה. הנה אפילו רשום פה את השנה, אם אתה תראה בקטן 1943. זה היה של חייל בריטי. אושר בן איבגי רק בכיתה זין, אבל חוקרי הגולן כבר יודעים שאם הם מחפשים משהו, הוא הכתובת. הנער הצעיר מבקר במקומות שבהם דרכו רבים לפניו, אבל הוא מאתר שם פריטים מזמנים אחרים. זה כאילו רימון שהיה במלחמת העולם השנייה, אז מצאנו חלקים שלו. זה מכתב שמצאנו במוצב, שחייל סורי רשם לילד שלו מה הם עוברים, והוא מתגעגע אליו, וזה מה שמצאנו שם. ומצאנו שם עוד מטפחת שההורים של איזה חייל שלחו לו. מטפחת למזל כזאת שרשום עליה כל מיני ברכות. וזה היה ממצא מאוד מרגש. כל טיול כזה אנחנו עושים אך ורק במקומות בטוחים ומסומנים. וכאלה שנבדקו. לאחרונה הוא מצא פריטים אישיים של חייל צהל שנפל בקרב על תל פאחר. זה בעצם כפתור שהיה על מדים של חייל צהל? כן. בימים הקרובים, 54 שנים אחרי כן, הוא יעביר אותם לבני משפחתו שיסגרו מעגל. הרגשתי ממש כאילו גם עצב. מאוד מרגש למצוא דבר כזה. אני באמת באמת מבקש מכולם לא להיכנס להרפתקאות מיותרות. לעתים התחמושת היא באמת תחמושת שהיא לא מסוכנת, אבל גם לעתים, כמו שראינו גם באירוע הזה היום, יש תחמושות שמספיק, תזוזה קלה, נגיעה, אל תסכנו את חייכם, זה לא שווה את זה. אין לראות בכתבה הזאת המלצה לחצות גדרות או להיכנס למבנים נטושים בגולן. כל גדר, גם התמימה ביותר, עלולה להסתיר מאחורי הנפלים של פגזים מסוכנים. כל מה שניסינו הוא להביא לכם הצצה אל העבר בצורה בטוחה, זהירה ומעוררת סקרנות.